אתגר עם רפי גינת, אבל עכשיו אנחנו מחזירים את השרביט אליך, יואב. לקחתי לגמרי, דברים לא פחות חשובים. בסוף אנחנו מדינת ישראל, גם מדינת העם היהודי, והרבה מאוד יהודים מגיעים לכאן וכולי. אז איתי אופר גוטמן, מנכ"ל ארגון מסע, מה שלומך? מצוין, תודה רבה. טוב, למי שלא יודע, חצי דקה מה זה מסע? אנחנו מאמינים שהחיבור ליהדות התפוצות, בעיקר לצעירים, זה אינטרס לאומי מובהק. והדרך הטובה ביותר לחבר אותם, זה להביא אותם לכאן לתוכניות ארוכות. בזמן שהם פה, הם מתנדבים, מתמחים, עובדים, ועוזרים לחברה הישראלית, וזה ווין ווין לכל הצדדים. תן לי על כמה מספרים אנחנו מדברים שהיו עד עכשיו בארץ, שמגיעים, כמה בשנה, כמה בכלל? בשנה, בשנים האחרונות, הבאנו 12,000 איש בשנה, מ-60 מדינות. בשנה אנחנו נגיע ל-14,000. מסע הוקם בשנת 2004, יוזמה של ממשלת ישראל, וזו תקופה של אריק שרון כראש ממשלה, יחד עם הסוכנות היהודית. מאז יש לנו מעל 190,000 בוגרים בעולם. שהם באים לכמה זמן, כזו תוכנית, כמה זמן נמשכת, ומה הם עושים במהלכה? מגיעים לכאן לחצי שנה עד שנה, ובעצם הם חיים כאן live it like a local. חיים הם כמו ישראלים, כמוני כמוך. בתקופה שהם כאן, הם מתנדבים בישראל, הם לומדים, הם מלמדים, הם מתמחים, הם עושים סטאז' בהייטק הישראלי. היה פה קודם חברת אמדוקס, שתפסתי אותם, יש להם מלא מתמחים של מסע, הם מדברים, מכירים את זה. הם בעצם חלק מאיתנו בתקופה הזאת. אנחנו מאמינים שישראל הם מוצר מוכר, ואין כמראה עיניים. וברגע שאתה, למרות כל מה שהבעיות שאנחנו כישראלים נוטים להגיד, ויש הרבה ויש, צריך לפתור, בסופו של דבר, מי שמגיע לכאן, מתחבר. אנחנו גם מאוד שמחים שנשארים כאן הרבה. 30% הם מחליטים להישאר בארץ, והשאר הופכים להיות בעצם השגרירים של ישראל בקהילות, גם מתחברים לישראל, וגם הדור הבא של המנהיגות בקהילה היהודית. תשמע, זה לא סוד שלישראל אין תדמית הכי טובה בעולם, וזה גם לא סוד שאין לה את התדמית הכי טובה בקרב חלק מהיהודים בעולם, מאלף ואחת סיבות פוליטיות, דתיות, התבוללות, אני יכול עכשיו, יכולים לעשות שיחה מאוד ארוכה על זה. אתם מצליחים לשנות משהו במגמה? אתם מצליחים לכוון דווקא לכאלה שלכאורה יותר מתרחקים מאיתנו? לגמרי. האמת היא שזה נושא מאוד מאוד, באמת, והיה מאוד מאוד קריטית, שהרבה מאוד מהמקומות בעולם, בעיקר בארצות הברית, ישראל הפכה להיות מין, בחלק מהקהילות היהודיות אפילו, גורם שהוא לא גורם מאחד, אלא גורם מפלג. ואנחנו רוצים, אנחנו מראים מהתוצאות של המשתתפים שמגיעים לכאן, ובדיוק עשינו מחקר בנושא של המשתתפים שהגיעו מה-12 שנים האחרונות, שמי שמגיע לכאן ונמצא כאן תקופה וחי כאן כמוני כמוך בארץ, בסופו של דבר הקשר שלו לישראל הוא ארוך טווח, יש לו חברים ישראלים, הוא אוהב את ישראל, הוא לומד את השפה, המנהגים, המנטליות, ברור. נכון, וגם בתקופה של כשיש מבצעים בעזה ובמקומות אחרים וכל העולם ברשתות נגדנו, הם היחידים שמרימים, אני לא יודע מה היחידים, אבל הרבה מאוד מהם, הם אומרים, לא, סליחה, אני הייתי שם, אני ראיתי, אני מכיר את זה מזווית אחרת, והם באמת צריכים את השגרירים של ישראל. תגיד, מי מממן? וכמה זה יקר? תלוי מה. יש סבסוד מאוד יפה של הממשלה ושל הסוכנות, של הקהילות היהודיות ששותפות. התחלפה הפרדיגמה. אם פעם אנחנו היינו אומרים להם, תיתנו לנו כסף לתרומות ולישראל ולמה שיהיה פה, היום אנחנו בעצם הממשלה משקיעה הרבה מאוד מכספי ממשלה המיסים בשביל החיבור הזה, בשביל המשכיות של הקהילות היהודיות בחול. אז יש כאן התגייסות יפה גם של גורמים פילנטרופיים וגם של ממשלת ישראל, בעיקר משרד ראש הממשלה, אבל גם משרדים אחרים. וזה גם לא עניין פוליטי, זה לא משנה איזה ממשלה יש, הם ממשיכים לדבר הזה. על איזה גילאים אנחנו מדברים שמגיעים לארץ? הגילאים זה מפוסט תיכון, ועד היום הצעירים זה כבר דבר יותר גדול, זה עד גיל 35. יש לנו גם תוכניות של מורים ורופאים והייטקיסטים, זאת אומרת, זה הפך להיות גם מצב שזה לא רק בשביל יחסי ישראל תפוצות, זה גם למה המדינה צריכה. המדינה צריכה הייטקיסטים, וצריכה מורים לאנגלית, הפריפריה, וצריכה רופאים, אז אנחנו קוראים לצעירי יהדות העולם להתגייס ולהגיע, והם מגיעים. הם מגיעים, והם מאוד מאוד מתלהבים להיות פה. תשמע, אני עושה מתמטיקה פשוטה. 12,000 בשנה בממוצע, על פני 18 שנים, אנחנו מדברים על משהו כמו 200-250,000 איש שהיו פה. התחיל קצת פחות, מספרים יותר קטנים, לכן אנחנו ב-190,000 בוגרים, אבל זה בהחלט המון, הרבה מאוד אנשים. שזה רשת חברתית לא קטנה גם. נכון. אנחנו נסים לשמור קשר עם הבוגרים, הם הרבה מאוד מהם פעילים בקהילות היהודיות,
הרבה מאוד עם המנהיגות הבאה של הצעירים בקהילות, והם בעצם האלטרנטיבה לצעיר שבהחלט מתרחק ומתרחק, כי הוא מכיר את ישראל ממה שהוא שומע, מה שהוא רואה בתקשורת, והוא לא מגיע לכאן. התוכניות האלה הן לא חינמיות, האנשים האלה משלמים כסף בשביל להגיע גם, אבל השותפות הזאת בין המשתתף עצמו לבין הממשלה לבין הפילנטרופיה מביאה לכאן באמת הרבה מאוד אנשים שאני בהחלט חושב שהם נכס מאוד מאוד גדול למדינה. ומה החזון? החזון הוא שכל צעיר יהודי יבלה פה חצי שנה עד שנה בארץ. הדבר הזה ישנה לחלוטין את האופי ואת הקשר של ישראל תפוצות. הרבה מאוד, עוד יותר צעירים יגיעו לכאן לעלות לפה, ואלה שישארו שם יהפכו להיות יותר ויותר מחוברים ויותר ויותר השגרירים של ישראל. הדבר הזה גם גורם להרבה מאוד הזדמנויות כלכליות, גם לחברות ישראליות כאן שרוצות לפתוח שווקים בחול. תחשוב שפתאום אתה מגיע, מקבל מישהו אקדמאי, דובר גרמנית, ואתה פתאום יכול לפתוח שוק שלם בגרמניה או בברזיל, עם דובר פורטוגזית, שמישהו אחר גם עשה עליו את ה... לא נדבר על הרופאים שאנחנו מביאים, אנחנו מביאים השנה למעלה מ-200 רופאים, שמישהו אחר שילם את כל הלימודים שלהם. זה בהחלט נכס אסטרטגי גדול ישראל. תגיד, יש כאלה שאתם מנסים, רוצים להגיע אליהם, ואומרים לכם, לא בא לנו לבוא? הרבה מאוד אנחנו מנסים. ואיך בכל זאת משכנעים אותם להגיע לכאן? אתה יודע, ארץ זבת חלב, אבל גם ארץ קשה. זה נכון, יש הרבה מאוד סיבות, עושים הרבה שיווק, מגיעים הרבה לאנשים, אבל בהחלט, בסופו של דבר, צריך לעבוד על כל אחד ואחד, והרבה מאוד אנשים מחליטים בסוף לא להגיע, אנחנו רוצים שיגיעו יותר. לפעמים דברים שקורים פה בארץ עוזרים לנו, לפעמים קצת מפריעים לנו. זאת אומרת, המצב הביטחוני, כלכלי יכול לעבוד בעד ונגד באותה מידה. נכון, גם דברים שקורים בעולם, בסופו של דבר, אבל הרבה מאוד ישראל נראית למי שמכאן בצורה אחרת לגמרי. רואים את זה בזווית, הם הרבה פחות צינים מאיתנו. כשמגיעים לכאן, הם רואים רואים הרבה מאוד מהטוב שיש כאן. ויש כאן המון. ואני חושב שזה דבר חשוב ואסטרטגי. אני מאוד שמח שהממשלה משקיעה בזה, שהפילנטרופיה, שרק ימשיכו להשקיע עוד. יפה וחשוב. עופר גוטמן, מנכ"ל ארגון מסע, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה. כן, עכשיו... כולכם, כולנו, ליווינו את הקרב ההירואי של החיים, אז אחרינו, איציק סעידיאן יהיה כאן עם לי נעים.